weil wir haben wir doch mal die Donner wollen schon bist doch neu sein wir koja gib dann liebe jüdische Kinder auf koja das binnen dich zu wollen wir noch zu nennen das war sonst kommen sie gesehen in sie masel satz rufe in sie buche in sie bune chaye me so in er wichel und nie weil er kol ist du ein um ein ina yailish yusi eftach v'lo yefchot ki uziv zimros yo adoi noi v'ayil dishiyu ishaftem ayim esusoy mimayin ayishiyu adoi noi ayishiyu alam zubeusechus velo doi noi tzuroi zimuni
ביז גבלוני לאה יעקב סיילו אדוני צבו בויס אשא יודום בוי תייך בוך אדוני אישיו המלך ינאי ני ויון כהי ני ויין ני בוי נצרי ונצרי אלוני לא ידי מויס ואוי רויס איכו וסיסוי מיקור קיין די אלוני קוי ששיאס אסו ישיים אדוני אקו צהריים ונום ואבוי סי מוליחתו אדינו אלי עיני מלך ואוי לום בואי די פלי הגפר מוליחתו אדינו אלי עיני מלך ואוי לום בואי ראי מן המסומים חצבא דנו אליי מלך רוי למבוי ראי מוי ראי וואי חצבא דנו אליי מלך רוי למבוי המבדיל בי קוידש לחוי, בי נור לחוי שך, בי נסלו הילו עמים, בי יוי בשביעי, לשי שס, מה ימאסר, בריחת ובדינוי המבדיל בי קוידש לחוי. I'm gonna give it up.
I have to get one charge. לומר שהייתה פה שבת, תורמות הנפש, התעדות. כל רגע ורגע היה התעדות הנפש, תורמות הנפש. הרגשה עילאית וגדולה מאוד. גם אפשר לומר שהשעתו של השלשיטס דיבולה מאוד בליבו של כל אחד ואחד. זה היה גם בנוגע לכלל וגם בנוגע לפרט ובחינוך. אני יכול בהחלט לומר שיצאתי מפה מלא וקדוש וקיבלתי דרך שיכול בהחלט לעזור לי לחינוך ילדיי. אני רואה בהחלט שהשבת הייתה מה שנאמר, כדאי הוא רב שמעון לסמכו לו, זה היה בשבת של רב שמעון. ולא בשביל סמכו, כמו שנאמר על רב שמעון. אני לא היה בשביל סמכו ממש. השבת של איטלוס, ואנחנו מקווים מאוד מאוד שנזכה להיות עם הרב ביחד גם בשנה הבאה, באותו מקום. ושוב ליהנות מהאווירה הנעלה הזו. ברוך השם, סגבי נגר ישיין עם שבס, נצייר הנגר, שבס יש אלס, מוצח דרייבן. ברוך השם, סגבי נעד הדיק, סגבי נשפע, נדיטור, סגבי נזייר, גיד, סגבי מויר דיק, דבר לא מתגיעות. סגבי ברוך השם, השיין השבס, תפילה סגבי נזייר, גיד, ברוך השם, אתה נגר, הגיד תבוא אחר. Thank you.
לא טוב לך. Thank you.